דבר אחד שתרם לנו יושע לוי, זה הסרט דניה והמלאכים. ושם בכלל המלאכים הוצגו בצורה נלעגת, ובטעון הימי הישראלי ראיינו אותו ושאלו אותו ואשתו, שקפו את המחזה ביחד, את הסרט ביחד, איך זה, והם אמרו, לא, לא התקבלנו, סילפו לנו את התסריט. דברינו הוצאו מהקשרם. ולא ניתן יותר שיעשו קריקטורה מדמותו של המלאך הישראלי. אז תראו, הארגון ניסה לשמור על תדמית של משפחתיות ודו-קייטנה לילדי ימאים, ועוד לא היו... בהקשר לזה, עכשיו יש משחקי יורו, ואגב תודה רבה לכל מי שהגיע אלינו ולא נשאר בבית לראות את המשחקים, אבל אתם רואים שהאנגלים, האנגלים כן יודעים לתת כבוד לימאים שלהם, נכון? עד לא מזמן, מי עמד בשער של נבחרת האנגליה? סימן! עוד לא היו פלאפונים, אז שידורים פעם בשבוע בערב, בגלים קצרים, כדי שהימאים יוכלו לדבר עם המשפחות שלהם. יש פה שיר, שמשיר אותו? משיר אותו. השיר דווקא ישן יותר, אבל... אבל הוא משקף את העניין הזה של עד כמה שברירים החיים, ועד כמה זה לא פשוט להיות ימאי.